שלי. ילדים, בואו לא נשחק עם הנוד של אבא. אופה, אולי נלך להצגה. איפה? אני חייב משכורת של לוחם. אבל משעמם לי. רק אתמול היינו ביובל המבולבל, אין יותר הצגות בחופש. סורי. תראה אבוש, יש הצגה של רוני בדלומי עם ישראכרט ב-49 זוזים, ויש עוד מלא הצגות לחנוכה. לבלים. דרכון המתוק שלי. איך כרטיס אחד קטן מספיק לכל כך הרבה הצגות? It's a miracle! ושינה את חיי בבת ראשון איתה. האבנים הצהובות עכשיו נרוץ, כי יצאנו למסע אל הקוסם העצוץ. וככה ישראכרט הציל את המכבים והספיק לכל חופש חנוכה. אחלה, אבל זה היה לפני 3,000 שנה, מאיפה היה להם ישראכרט? לא, והסיפור עם כד השמן ממש הגיוני. אל תעצבן אותי. It's a miracle! רק לקוחות ישראכרט נהנים מעשרות הצגות מובילות בהנחות מדהימות, החל מ-49 שקלים לכרטיס, עם הקוסם, הדרקון המתוק שלי 2, צלילי המוזיקה, המלך ואני, ועוד! מהרו והזמינו עכשיו, באתר או באפליקציה. רוצים לשמוע ביקורת שלי על ההצגות? לחצו על ה-i בפינה למעלה. לחצו, נו! לחצו! תכלס, אין על ישראכרט.